נו, אנחנו נמצאים חפי בסיוון, חבב אור לחבב בסיוון. היום היה הילולה של הרב מרדכי אליהו, עליו השלום. הוא ידליק, סידר את זה. ואנחנו נמצאים שבוע גם לפני הילולה של הרבי. הילולה של הרבי יוצא יום רביעי הבא, בלילה. אז, ג' תמוז, כן? אז סיוון גם חב ג' סיוון. אז דיברתי עם ליאור, שהוא בבאר שבע. מאז החתונה נכנס לבידוד. אז אני צוחק, הוא בבאר שבע, אז אמרתי לו שמה אם נעשה אולי סעודת הילולה שבוע הבא, ככה בהתאם לנסיבות, נעשה גם בחוץ, גם בפנים, נעשה שבוע הבא בעזרת השם, אני מקווה שיתפוס איזה פיקוד, מי שיכול לעזור לו בעניין הזה, שיהיה איתו בקשר, שנעשה, שכבר יש, אפשר לעשות סעודה כבר על פי התקן של משרד הבריאות, שנעשה בזהירות המיטבית, נעשה איזשהו הפחות משהו, כן, נעשה אחד כן, אחד לא, משהו נעשה בכבוד ההילולה של הרבי. זה בקשר לעניין הזה. אני זוכר, אולי שיתפתי פעם את הסיפור הזה, ואני מאמין שכל אחד גם חווה דברים דומים לזה, שדווקא זה פחות או יותר זה לפני שבע שנים, שעברנו תאונה, אני ורעייתי שתחיה, חזרנו מחתונה באולמי טרסק בתל אביב של אחד הידידים. זה היה חתונה שהיינו בכלוב, מכירים את זה בחתונות שמעורבות, אז עושים לך כלוב, שמים את הרב בכלוב, רוצים שתאכל, הרב בוא, אנחנו דואגים לך למאדרין, מביאים מנה מאדרין, שמים אותך בכלוב. וכשהגיע הרב אייל גולן, אמרתי לרעייתי בוא נצא החוצה, איך מישהו עמיד, עשה חתונה. יצאנו החוצה, הלכנו לגני יהושע ככה לשוף אוויר קצת, וחזרנו לרחובות. לי, לא היה לי רישיון אז, הייתי ברחוב, זה היה שנה אחרי החתונה, לא היה לי רישיון. ונסע מאחורינו שיקור עם פולקסווגן פסאט, לנו היה יונדאי גץ קטנה, ואשתי נהגה כמנהג נשים בישראל כשרות, נהגה על 90, והוא נהג כמנהג שיקורים כשרים על 140, 150, 160 ומעלה, אני יודע כמה, וקיים את המצווה שלו, פרצת ימה וקדמה וצפונה ונגבה על הרכב שלנו ממש לפני מחלף ההלכה, והלכה ההלכה כמו שאומרים, עפנו הצידה, זה היה נס גדול. וראיתי הייתה צריכה ללדת באותו יום, היא הייתה בתאריך של הלידה של הבן הגדול. ולפני שנסענו לחתונה היא אמרה לי אני אקח את התיק לידה. אמרתי לא הולכים לחתונה מרחובות לתל אביב, לא צריך לקחת את התיק לידה, אם יהיה איזשהו משהו קרייסיס כמו שאומרים אז אני אסע אחר כך, אני אביא ארגן, אביא מונית, נשלח את זה, אבל לילד ראשון אתה די דואג ומסודר והכל. אז לקחנו את זה איתנו ברכב ולא ידענו למפרע שזה בסוף מכל הגלגולים. זה היה יום רביעי בלילה התאונה, ביום שישי בבוקר, סוף, לא, בליל שבת נולד לי הבן. הלך האוטו, היינו מאושפזים לילה שלם באיכילוב, אני השתחררתי באמצע הלילה, הייתה מאושפזת עד הבוקר, משם המשכנו לירושלים, שם בסוף הלכה לבית רפואה, וברוך השם לא היה שום דבר. אבל, זאת הייתה פגיעה קשה, אז הרכב הלך טוטלוס והכל. סיפרתי את זה פעם, שיתפתי. אני זוכר, ממש הרכב אף, פשוט מצד לצד וכו'. ראיתי שאנחנו עומדים להתרסק לחומה, שיש מצד שמאל חומה, אז אני הרמתי את האמברקס. אני ישבתי ליד אשתי, אבל ראיתי שפשוט היא הולכת עם הרכב ככה להתרסק שם. הרמתי את האמברקס, ואז האוטו עשה סיבוב, והוא עף לצד השני. והעד ראייה הראשון שעצרה, אישה לעזור, זו הייתה פרמדיקית. אז מיד ניגשה לאשתי. היא טיפלה בה, והאמבולנס לקח אותה וכו'. אבל מה אני רוצה לספר בסיפור הזה, כהקדמה למה שאנחנו נלמד היום. אחרי שאני רצתי, ברחנו מהאוטו, האוטו התחיל להוציא עשן וכולי, ברחנו מהאוטו, ואני מיד פניתי להיות עם אשתי. אני ידעתי שיש לי קודם כל אשתי, וכל שכן מה שהיא מחזיקה בבטן, צריכה ללדת כל רגע. זה היה התאריך של הלידה. ואז ככה היא נרגעה, והאישה הזאת טיפלה בה, והזמינו אמבולנס, אז אני רצתי מיד לאוטו להביא את התיק לידה הזה. עכשיו האוטו היה בבגאז', כל הרכב הלך מאחורה, נכנסתי פנימה איכשהו לחלץ את זה, שמתי את זה בצד הכביש והתיישבתי ברכב להוציא דברים, כי אמרו לי שגם אני צריך להתפנות, אז להוציא דברים מהאוטו, אין אחריות על מה שיש באוטו, אמרו לי, לא יהיה אחריות על מה שיש באוטו, תפנה הכל. התיישבתי ברכב ופתאום פרצתי בבכי שלא הצלחתי לעצור אותו. לא הצלחתי לעצור אותו.
עכשיו, זה לא היה בכי של פחד, זה היה בכי של שמחה. הרגשתי קרבת אלוקים כזאת, שאני לא יכול לתאר אותה במילים. אתה חווה דבר כזה, מי שחווה דברים כאלה שלא נדע, שאף אחד לא יחווה, אתה חווה את זה שזה כמעט שמה, והקדוש ברוך הוא החליט שזה היה פשוט ניסי, גם שלא היה, לא פגענו באף רכב, תחשבו, היינו בנתיב האמצעי, עפנו שמאלה לנתיב השמאלי, כמעט התרסקנו לתוך החומה, הרמתי את האמבריקס, האוטו הלך אחורה, צ'ק, עד לשוליים, יש שם ממש בהלכה שוליים כאלה, מצד ימין, לפני הגשר. זו שאלה גדולה, אבל זו שאלה אם זה היה בכלל מה שצריך לעשות. יכול לעשות יותר גרוע, הרכב יכול להתהפך. אבל אתה יודע, אתה לא שאלתי שמה ישראל, זה היה בדיוק כשאמרתי לרעייתי את המילים, איזה נס. הבום היה, אמרתי לרעייתי את המילים, אני דיברתי עם אשתי, אמרתי לרעייתי איזה נס, ואני זוכר גם מה היה הנס. אני היה לי, אני הייתי בגרמניה בשליחות, לפני החתונה. היה גוי מגרמניה, לא יהודי, שהיה בידידות איתי. לא ידעתי בכלל שהוא לא יהודי, הגעתי לבית כנסת, אני רואה פנים חדשות. ניגשתי אליו, הוא בא להתעניין, ראה בית כנסת יפה, הבית כנסת בפרנקפורט הוא בית כנסת שבאים לתייר בו מכל העולם. התחיל להתעניין, הוא אמר לי שהוא מאוד אוהב יהודים והכל, והוא התיידד איתי, הוא הגיע לחתונה שלי בארץ יחד עם רעייתו, הוא נגן, סיפרתי בפילהרמוניה בגרמניה, והוא למד את הניגונים החסידיים של חתונה, והוא ניגן ניגונים חסידיים בחתונה. והגוי הזה שמע שאני בונה בית כנסת, הוא לא אדם עשיר, אבל הוא רצה לתרום. אני אמרתי שאני צריך לבדוק את זה הלכתית, וזה, סוגיה לא פשוטה לקחת תרומה מלא יהודים. והיום צריך להיזהר, אם אני אהיה חבר כנסת, ועכשיו יסריטו אותי על זה שאמרתי, מותר לקחת תרומה מיהודים או לא לקחת תרומה מיהודים, יעיפו אותי, צריך להיזהר. חבר שלח לי, אמר, הוא יודע שאני, אמר לי, תיזהר היום מה שאתה אומר. אז, אני לא יוכל להגיע לפסגה הזאת של להיות חבר כנסת. אז צריך להיזהר, אז אתה אחר כך תמחוק את זה מהפרוטוקול. אז זו סוגיה הלכתית. מעניינת למה מותר לקחת, יש דברים שוודאי מותר לקחת, אפילו קורבנות אפשר היה לקחת. זה היה סיפור עם קמצא ובר קמצא, שהוא הביא את הקורבן, וקורבן אפשר לקבל מגויים, וכולי. והוא העביר לי 2,000 שקלים, אני זוכר 500 יורו, בשביל שולחנות, כיסאות, פשוטים ששמנו, פשוטים, הבאתי שולחנות של בית ספר כאלה, בהתחלה, בחדר הראשון בבית כנסת. אז אני אומר לרעייתי, איזה נס, כי לא ידעתי מאיפה אני אשלם את זה. איזה נס, ובום! כשאמרתי את המילים איזה נס, היה בום. אני חוזר לעניין שחוויתי חוויה שאני לא יכול לתאר אותה במילים, אני רק יכול להגיד את התוצאות, שישבתי איזה דקה, שניים, ופשוט לא הצלחתי לשלוט בבכי, חסר מעצורים, מהתרגשות גדולה, הרגשתי משהו רוחני מאוד גבוה. אומר בעל התניא במה שנלמד היום, על הפסוק, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, בעל התניא כתב איגרת אחרי שהוא יצא מהכלא. הוא ראה, הוא ישב בכלא בעוון מרידה במלכות, לצערנו אחים מבשרנו, עם ישראל, הלשינו על בעל התניא, היו כנגד השיטה שלו בהפצת החסידות, אבל ידעו, זה לא יעניין את הגויים, הפצת החסידות. אז הם באו ואמרו שהוא רוצה להיות מלך. הוא תומך בשלטון הטורקי שעצר, הטורקים והרוסים לא הסתדרו גם היום נראה לי, אבל אז בוודאי, והם יעבירו, הם טענו שבעל התניא, ובאמת זה היה נכון, בעל התניא העביר כספים ליהודי ארץ ישראל, שגרו פה. אבל מי? למי? איך אומרים? לך תספר שאין לך אחות. אמרו שהוא מעביר לשלטון הטורקי. הוא היה ממש ניהל, מקביט. אנחנו נלמד באיגרת הקודש, נפגוש הרבה מהמכתבים שלו, שהוא מדרבן את היהודים, אפילו עניים שבחוץ לארץ, שיתמכו ביהודי ארץ ישראל. הוא אומר, יש לך לחם ומים, אתה חייב לדאוג ליהודי ארץ ישראל. הם השתמשו בזה, לנגח בו, שהוא כביכול תומך בשלטון הטורקי, וגם את החסידות, שהוא מפתח תיאוריות, בשביל לעזור, היום כבר כל כתבי החקירה של הגויים התפרסמו, בעל התניא ענה על הכל, וזה כתוב בשפתם, את התשובות שבעל התניא ענה, זה לא רק במסורת החסידים, הרוסים היה מסודר מאוד, כל הניירת מלפני 250 שנה, מסודרת התשובות שבעל התניא ענה להם, הוא כתב להם את התשובות והם הביאו למתורגמן, מה הרעיון של תפילה על פי החסידות, כל זה היה בכתב המלשינות לגויים נגד בעל התניא. זה נמצא, אני לא יודע איפה אפשר להגיע לזה, כן, כן, כל התשובות שהוא ענה, הכל נמצא בכתב ידו הקדושה, של 250 שנה. בכל אופן, בעל התניא כותב איגרת שהוא יוצא החוצה מהכלא אחרי שגזרו עליו את בעוון מרידה במלכות, הוא יוצא מהכלא בנס גדול, וזה החג הידוע של יוטט בכסלב, יד כסלב, ראש השנה לחסידות, הוא כותב, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. והוא אומר, שבכל חסד שהקדוש ברוך הוא עושה לאדם,
אם החושים שלו עובדים נכון, הוא אמור להיות שפל אנשים באותו רגע. ברגע שאתה מרגיש שהשם השפיע לך חסד, אתה אמור להרגיש עין ואפס. השם חיבק אותי. מה זה חסד? ימינו, ימין. ימינו תחבקני. השם חיבק אותך. שהשם מחבק אותך, אדם שהחושים שלו עובדים נכון, אמור להתרסק, לא חליל להתרסק של דיכאון, אבל להיות שפל אנשים. השם חיבק אותי. כולה קמה כלא חשיב, אומר בעל התניא. מה זה כולה קמה כלא חשיב? זה מרומם שאתה מרגיש, אני בטל אליך, ריבונו של עולם. אני אחד איתך, זה לא עושה לך גאווה. רשע, השם נותן לו שפע, הוא אומר, מגיע לי. אדם שהחושים שלו עובדים נכון, זה מרומם. אני מחוק את המילה מרסק. אמרתי מרסק, היא מילה לא נכונה. אתה צודק. יותר נכון את המילה, זה שם אותך בענווה אמיתית. ענווה ורוממות אפשר להסתדר. אתה מרגיש שאתה מחובר להשם. משום מה, הוא החליט לרומם אותך. אין סיבה בעולם. למה? אתה הרי יודע מי אתה. ובכל זאת הוא החליט לפנק אותך בעניין הזה. אז זה קטונתי מכל החסידים, מכל האמת, שזה מביא תחושה של קטונתי. שאתה אומר, הקדוש ברוך הוא, חיבקת אותי. תודה. אם אדם בעל גאווה, הפוך. הוא מקבל, מגיע לי, לאחרים לא מגיע, השם נתן דווקא לי. זה עם אדם, החושים שלו מקולקלים. הוא כזה מגושם, שהוא לא שם לב, שזה שהשם נתן לו, זה ממקום שהוא פרגן לו. זה מה שאנחנו אומרים, חז"ל אומרים, כולה קמה כלא חשיב. מה זה כולה קמה כלא חשיב? הכל לפניו כלא חשוב. הפירוש הפשוט, אין עוד מלבדו, זה בארמית, זה אותו רעיון. הכל לפניו כלא חשוב. מה אומר בעל התניא פה? כולה קמה כלא חשיב, ככל שאתה יותר קמה, אתה יותר כלא חשוב. ככל שאתה יותר מרגיש אותו, שאתה לפניו, אתה מרגיש שאתה יותר לא חשוב. זאת אומרת, אתה יותר קטן. ככל שאתה מתקרב יותר לקדוש ברוך הוא, אתה מגלה כמה שאתה רחוק. ככל שהאדם הוא מגושם יותר, הוא מרגיש שאני הכל בסדר. הרב, אני דתי, אני בסדר, אני שומר שבת, מניח תפילין, אני בסדר. עכשיו, הוא בסדר? הוא עושה? אבל הוא אם בן אדם מתחיל ללמוד, מה הוא מתחיל להרגיש? אני לא בסדר, אני לא מספיק, לא מעיין בתורה מספיק, לא ירא שמיים מספיק. מה קורח עשה? פרשת שבוע קורח. קורח בא ואמר, כולם קדושים. מה זה כולם קדושים? יש משה ואהרון, יש משה רבנו, יש אהרון הכהן, כהן הגדול. הוא בא להגיד, אל תבלבל אותם. עם כל מיני קדושות נשגבות של צדיקים. הוא בתכלס הניח תפילין, שמר שבת, עשה מה שאלוקים רוצה, הוא קדוש, הוא בדיוק כמוך. מה אומרים לו? לא. יש היררכיה בעם ישראל. הוא רצה לשבור את ההיררכיה הרוחנית בעם ישראל. הוא רצה להגיד שכולם שווים כי כולם עושים מצוות. וזה שיש תורה ושיש כוונת המצוות ותפילה ונשמה, עזוב. זה ככה מסבירים בחסידות טענת קורח. כל הידה, כולם קדושים ובתוכם השם. יהודי עושה מצוות, הוא באמת בתוכו השם. אז ממילא הוא בא עם הטענה הזאת, למה צריך את משה ואהרון? למה צריך את ההיררכיה הרוחנית הזאת בעם ישראל? בחסידות מסבירים לאו דווקא ככה. אומרים שקורח בא, הרי הוא הביא איתו גם 250 ראשי סנהדריות. הוא רצה, הוא היה מוכן להכיל שיש ראש, אבל לא פערים קיצוניים. והפער בין משה רבינו לעם ישראל זה פער קיצוני. משה רבינו, הגמרא אומרת, מלך היה, והיה בשורון מלך. אהרון הכהן, הוא לא יוצא מפתח האוהל, מרומם. הוא היה מוכן להכיל שיש איזושהי היררכיה. אבל הפער הקיצוני הזה, מה ההבדל בין יהודי פשוט לבין משה רבינו בתפילין? במעשה התפילין אין הבדל. מכרו שם את אותם זוגות תפילין. ההבדל הוא בכוונה של התפילין, במשמעות הרוחנית של תפילין. קורח בא ואמר, זה לא העיקר. עוד יותר, אם אתה כבר מכניס אותי לזה, אז אני אתייחס לזה. בסדר עולם, כתוב שפרשת קורח הייתה אחרי פרשת המרגלים. הרי בפרשיות זה ככה, שלח וקורח. אבל מצד שני, אנחנו יודעים, אין מוקדם, הוא מאוחר בתורה. זה שקורח אחרי שלח לא אומר שום דבר. אבל הטענו, אומר הסדר עולם, קורח ייקח אחרי מעשה המרגלים. עכשיו נשאלת... כן, נכון, על הגזירה שאומר לו אף לא אל ארץ זבת חלב ודבש אבי אותנו, זה אתה מתכוון? אבל יש עוד דבר, מה טענה דתן ואבירם? אף לא אל ארץ זבת חלב ודבש אבי אותנו ותיתן לנו נחלת שדה וחרם, העיני האנשים האלה תנקר לא נעלה. מה הם אומרים? אתה לא הולך להכניס אותנו לארץ ישראל, למה? כי נגזרה עלינו הגזירה של 40 שנה, ימותו במדבר. אבל נשאלת השאלה, רגע,
מה טענת קורח על כהונת אהרון? מתי אהרון נהיה כהן? מתי נתלה הכהונה מן הבכורות וניתנה לכהנים? במתן תורה. יש דעות בעשיית המשכן, בחף ג' באדר. היה הרי יציאת מצרים בט"ו בניסן. ניתנה התורה בו זין אי בסיוון. סליחה, וו זין ניתנה התורה בסיוון. יש דעות שאז כבר ניתנה הכהונה לאהרון. בוא נגיד, אז לא ניתנה, קפוץ עוד שנה, אחר כך היה חטא העגל ב-17 בתמוז. הוא עלה 40 יום, ראש חודש אלול עלה עוד פעם, יום כיפור ירד, אמר היה לבנות את המשכן. יש דעות הציווי היה קודם, בוא לא ניכנס לדעות מתי היה בניית המשכן, אבל מתי היה ציווי, אבל אחרי יום כיפור, לכל הדעות, נהיה, איך אומרים, נהיה היתר בנייה למשכן. בוא נתחיל לאסוף את הכסף לבנות את המשכן. מתי הוקם המשכן? חף ג' באדר. אז ודאי אהרון כבר מונה. ראשון למילואים, יום ראשון, סליחה, שמיני למילואים, א' ניסן, ודאי אהרון עבד כבר. משה רבנו עבד ואהרון נכנס לעבודה. אז היה בקרובה יקדש. נו, איפה אתה קורח? גם אם תגיד שקורח התלונן על מינוי אליצפן לכהונה, אליצפן מונה בחודש אייר. למה אתה מחכה עם הבלגן שלך עד איך קוראים לזה? עד אחרי מעשה המרגלים, עד אחרי תשעה באב. יש לך טענה עניינית. משה רבנו ממנה את כל המקורבים לו, נפוטיזם פה. הכל ניגוד עניינים. הוא ממנה את המשפחה שלו, את אחיו, את האחיין, מה לא דואג לי? זה היה טענת כוח. נו, אז למה הוא לא משתולל, נגיד, אחרי בניית המשכן? אז יש פירוש פשוט, אתה יכול להגיד, תשמע, הוא ראה בלגן, הוא גם הצטרף. הוא ראה בלגן, הוא לא איז, שתק, ישב לו בבטן. אבל פתאום הוא רואה, המרגלים מתחצפים וזה, אז יאללה, חוצפן הבא בא גם. כמו, להבדיל, אומרים על המלאק. מה הרב המלאק? למה אומרים ראשית גויים המלאק ואחריתו עדי עובד? היות שהמלאק היה זה שכיר את האמבט יערו תחת. אף אחד לא העז להתעסק עם עם ישראל. המלאק בא וקפץ לאמבטיה וכיר אותה. עכשיו כולם באים. אפילו שהוא נחווה. כולם באים. אמר לי פעם, שיתפתי את זה נראה לי פה באחד השיעורים, סיפרתי. אמר לי יהודי, שהוא אסטרטג גדול, שעשה הרבה קמפיינים לשמור על ארץ ישראל. נגד אוסלו ונגד ההתנתקות. בנגד ההתנתקות הוא היה את המשל מתפקדי ליכוד, מי שזוכר. סיפרתי את זה אולי שבוע שעבר, יכול להיות, סיפרתי את זה. היה משל מתפקדי ליכוד, ששרון אמר שהוא רוצה לשמוע מה הליכודניקים אומרים. והוא הפסיד. היה קמפיין אגרסיבי בתוך הליכוד נגד ההתנתקות, ושרון הפסיד. אז אותו רב, הוא רב חוזר בתשובה, הוא אסטרטג גדול, הוא עמד מאחורי הקמפיין איך קוראים לזה, שהוא נגד ההתנתקות במשל מתפקדי הליכוד. ביבי טוב ליהודים ב-96, הוא מהמובילי הקמפיין, מי שזוכר את הקמפיין שחבד עשו, ביבי טוב ליהודים, נתניהו טוב ליהודים, הוא עשה את זה. כשפגשתי אותו פעם, קצת אחרי התנתקות, אמרתי לו, תגיד לי, איך לא עשית קמפיין חזק? הוא אדם כזה, כל יכול כזה, מבחינת היכולת שלו, כריזמטי, חכם. איך אתה לא עשית איזשהו קמפיין נגד ההתנתקות? לא רק מה שעשית בממשל, לעצור את ההתנתקות. אז הוא אמר שהוא ישב באספה עם כל מיני מומחים, מועצת ישע וכולי, והוא אמר, אם יהיה לי 10 מיליון דולר, אנחנו עוצרים את ההתנתקות. אמרתי, מה זה המשכורת שלך? זה ידיר את שמיים, הוא לא צריך משכורת כזאת שיעצור את ההתנתקות. אז הוא אומר לי, אני אגיד לך מה. הוא התנהג בכזאת צורה דיקטטורית, הרי הוא עשה למשל משל מתפקדי ליכוד. הפסדת, אתה חוזר בך בתוכנית, לא, צפצף על זה. אומר, הדרך היחידה להוריד אותו הייתה, זה לא לדבר נגד ההתנתקות. אומר, היו צריכים להשקיע המון, לחקור את כל הנושא של הרפואה בישראל, ולהשבית את מערכת הרפואה בישראל, לא קשור להתנתקות, שאין משכורות לרופאים והאחיות, לעשות מחאת הסטודנטים על הלימודים שלהם, להעביר את המדינה, לא קשור להתנתקות, להראות שהוא לא מנהל את המדינה טוב. רק אם הייתי מצליח להשבית את רוב הענפים במדינה, שיהיו ממורמרים ממנו. ובשביל זה אתה צריך לשמן קודקודים ולחקור מה קורה ולדעת מה קורה, ואתה משבית את כל המדינה. ממקום, לאו דווקא שבתה פיזית, אבל קודם כל מרמור. שיהיה מרמור, הוא כבר לא יהיה לגיטימציה לעשות את זה. זה היה השיטה שלו. אז אני חוזר לפרשת השבוע. קורח בא ואומר, אני כועס על זה שמינו את אהרון, אני כועס על זה שמינו את אליצפן, אבל איך הוא ידבר נגד משה רבנו? איך אתה יודע? זה מנהיג בלתי מעורר, בלתי מנוצח. בא מרגלים, משתוללים נגד משה רבנו. אז קורח אחר כך רוכב על הזה. זה אפשרות אחת להסביר. הרבי מסביר הסביר אחרי לגמרי, ואומר ככה. הרי על פי החסידות, ודיברנו על זה בשיעורים שנים עברו, מה טענת המרגלים הייתה? תנו לנו להישאר במדבר, איך אומר האריזה לקדוש, אני רוצה להישאר בעולם המחשבה.
מה היה להם במדבר? לימוד תורה, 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 מן מן השמיים, עזוב אותי ארץ ישראל, ארץ ישראל זה לא היה, הם לא עברו מעבר גיאוגרפי ממדבר לארץ ישראל, זה היה שינוי רוחני. עכשיו חורשים, זורים, עובדים, מה אני צריך את זה? תן לי הכל, אני קם בבוקר, יש לי מן מן השמיים, יש לי מים, אני מסודר מבחינם, יש מזוג אוויר, אני לא צריך כלום. האמת כל אחד היה עושה. נכון, נכון. הרב מוצף אתמול היה אצלי בבית חבד, הבן, הרב יחזקאל, והוא סיפר שהוא היה נער צעיר, הוא השתובב ברחוב של הרב עובדיה עליו השלום, והרב עובדיה פתאום קרא לו, הוא שובב כנראה, אמר לו תגיד לי, הוא אומר זה היה בדיוק בפרשיות האלה, תבוא לפה. אתמול שמעתי ממנו, הוא מספר, הרב עובדיה שואל אותו, תגיד לי, אם, מה היה שם, איזה מפלגה היית מצביע? הוא לא מבין מה הרב עובדיה יוצא ממנו. איזה מפלגה היית מצביע אם היית בזמן משה רבנו? אומר לו, לא היה מפלגות. אומר, היה, תחשוב. אז הוא לא מבין מה הוא רוצה ממנו. אז אומר לו, היה קורח ועדתו, והיה את משה רבנו, למי היית מצביע? אז הוא אומר לו, בטח שהייתי מצביע למשה רבנו. אז הוא אומר לו, לא, אתה היית מהמרגלים. ככה הוא סיפר אתמול, כשמעתי ממנו. אז הוא אומר לו, אתה יודע, מה הוא יגיד לרב עובדיה, תחיל ריב איתו. אז הוא אומר לו, חס ושלום, למה שהייתי ממרגלים? היית ממרגלים, בטוח היית ממרגלים עכשיו. אז הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, מה אתה חושב, ממרגלים היו, זה היה פשוט? ואז הוא נכנס לפירוש, שהרב עובדיה אמר לו שהטבע של עם ישראל היה טבע רע. הם היו הרי במתת שערי תאומה, במצרים. 40-50 ימים מחנה, הביאו אותם לבום של מתן תורה והם לא הזדקחו. הרעיון שהוא רצה להגיד שהקדוש ברוך הוא גלגל את 40 שנה במדבר בשביל שנזדקח, כי הטבע של יהודים היה צריך 40 שנה תורה. זה היה הפירוש שהוא אמר אתמול, ש40 שנה תורה זה במדבר, זה מה שזיקח את עם ישראל והכין אותם לארץ ישראל. זה היה הדבר תורה שהוא אמר, אבל הוא סיפר שזה על בסיס הזה שהרב עובדיה אמר לו, אתה היית ממרגלים, כי למה שלא? זה היה הטבע שלך, אבל בוא ניקח את זה גם לצד החיובי, לא רק לפירוש השלילי שהיה להם טבע רע. הצד החיובי, לכן באמת רוב עם ישראל היה שם, הוא לא הבין מה הקטע שעכשיו, תחשוב, תבוא לכל האברכי כולל, לכו לעבוד, לכו לצבא. מה לך לצבא? מה אתה רוצה ממני? תן לי ללמוד, תן לי ושם לא חיו מקצבה של 800 שקל, שם היה מן מן השמיים, מה צריך יותר טוב מזה? לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן. טענת המרגלים הייתה, אנחנו רוצים להישאר במצב רוחני. בא קורח, סליחה, ומה אמרנו? הקדוש ברוך הוא הרג את כולם, לא רצה אותם. אמר, התכלית של העולם זה לקדש את חומר העולם. ראיתי פירוש שאומר, אם המרגלים היו באים ואומרים, אנחנו, העשרה, רוצים להישאר במדבר, הקדוש ברוך הוא נותן להם. אם היו באים קבוצה קטנה מעם ישראל, אומרת, אנחנו רוצים להישאר במדבר, אין בעיה. מה היה הבעיה? שהם רצו שכל עם ישראל יהיה ככה. אין, כולנו בעד שיברכי כולל, בחורי ישיבות, חייבים. אתה לא יכול לשמור על התורה ככה, אבל יבוא בן אדם ויגיד ככה כולם צריכים להיות, זה הבעיה. מה הם רצו לעשות? לבוא לכל האנשים שעובדים, יגיד לו, זה לא בסדר שאתם עובדים, או אתם סוג ב'. יש מקומות שמי שעובד הוא סוג ב', יש שתי תלמודי תורה, למי שעובד ומי שלא עובד. שולחים את הילדים, שהילד של האברך שלומד כל היום תורה לא יהיה חלילה עם הילד שלו הוא שעובד. רגע, אבל אני לא מבין, יששכר וזבולון. סמך זבולון בצאתך, יששכר בו עליך. מה, לא, אין אנשים יראי שמיים שהם עובדים ונותנים צדקה ומחנכים את הבית באמונה, ביראת שמיים? ויש הפוך, אנשים שהם אברכי כולל אבל הם כל היום בגאווה ובמלחמות מי יותר תלמיד חכם וכולי. מה קשור? אם כולם עובדים את השם וזה בית עם יראת שמיים, למה אתה עושה כזאת סלקציה? אני מכיר מקומות כאלה שאם אתה לא אברך לא יקבלו אותך, את הבן שלך לתלמוד תורה. עכשיו, אם זה בית שאתה אומר כללים, טלוויזיה, אינטרנט, זה נושא אחר. אני אישית, בתלמוד תורה, שהרבי רצה שנקים בכל הפריפריה, זאת אומרת, לא בכפר חב"ד, בכל מקומות, היד קלה על ההדק לקבל. מקבלים הרבה, ויש כאלה שמתלוננים על זה, אבל הרבי רצה שיקבלו את עם ישראל. אבל בסדר, אתה רוצה משהו שהוא יותר שמור, אני מבין את זה. אבל להתחיל להגיד, עובד לא עובד, מאיפה דבר? מישהו פה, הסבא של מישהו פה ככה גדל, הסבא של מישהו בעם ישראל ככה גדל, זה המצאה פשוט. המצאה. להגיד, מי שעובד לא יכול לשלוח את הבן שלו לתלמוד תורה של ירי שמיים? זה סוג ב', זה בעצם סוג של טענת המרגלים. לבוא ולהגיד, מי שלומד תורה כל הזמן, יש בו מעלה, אני לא אומר שלא, אבל יש מעלה בסמך זבולון בצאתך, יששכר בו עליך. מה זה סמך זבולון בצאתך? אומרים לזבולון, אפילו שאתה מרגיש רע, שאתה לא לומד תורה, אבל סמך, כי אתה עושה שליחות, אתה מקדש שם שמיים, הפוך, אתה מכניס את הקדוש ברוך הוא בענייני החולין, זה התפקיד שלך.
יש בזה מעלה, סמך זבולון, וישחר בו עליך, שמים אפילו את זבולון ראשון, כי אם אין קמח, אין תורה. יבוא זבולון, יתחיל להתנסה על ישחר, יגידו, אלו, אלו, אלו. צריך את ישחר. שניהם יחד. אבל אני חוזר לטענת המרגלים. טענת המרגלים אמרו רק רוחניות. בא קורח, ואמר, רגע, רגע, הם טעו. מה הקדוש ברוך הוא אמר? אני רוצה כניסה לארץ ישראל, אני רוצה התעסקות במצוות מעשיות, עולם הזה הגשמי, בכל דרך הדאהו, לא תפילה ובית מדרש, אני רוצה עולם המעשה. נו, אם עולם המעשה, כל העדה כולם קדושים, כל ההבדל בין משה רבנו ואהרון הכהן לעמך בית ישראל, זה לא במעשה. זה בעירת שמיים, זה בתורה, זה בכוונה. אז אני מבין שאתה מכבד אותם יותר. אבל אם העיקר הוא המעשה, הפוך, אתה מאמלל יהודי, הרי כל יהודי בר דעת רואה איזה צדיק, רואה איזה תלמיד חכם, מה זה עושה לו תחושה? איפה אני? אומר קורח, למה אתה עושה לו כזאת תחושה? תן לו שיהיה טוב לו, שיהיה לו טוב עם עצמו, שהוא עושה טוב, כל העדה כולם קדושים. אמר, אם היית אומר שהרוחניות הוא העיקר, אפילו שכל העדה כולם קדושים, משה רבנו יותר קדוש, צריך שיהיה משה רבנו, צריך שיהיה אהרון הכהן, צריך את הפערים הקיצוניים האלה, שיהודי יבין שאתה במקום הלא טוב, כי אתה לא ברוחניות. אבל אם העיקר זה המעשה, הרגת את כל המרגלים ודור המדבר, כי אמרת שהם פספסו את תכלית המטרה של דירה בתחתונים, לעשות דירה בעולם תחתון ולמטה, בא קורח ואומר, כולם קדושים ובתוכם השם, מדוע תתנסו על קהל השם? למה צריך את האנשים המרוממים האלה? ואותו גם בעל האדמה. למה? כמו שאמרתי, חייב להיות גם יששכר וגם זבולון. יבוא בן אדם יגיד, העיקר זה זבולון, יקום בבוקר, במקום להתפלל, יניח תפילין שתי דקות, יגיד, אני בעבודה גם מחדיר את הקדוש ברוך הוא. אני עובד ביושר, מקדש שם שמיים, שזה נכון, אבל הוא לא יתפלל, לא ילמד תורה בבוקר. הוא מדלג מיששכר ישר לזבולון, הוא לא עובר דרך המדבר, הוא מתחיל ישר מארץ ישראל, במשל של מדבר וארץ ישראל, תבלע אותו אדמה, הוא גם לא טוב. אדם שיגיד, כל היום אני אשאר במדבר, לא טוב. אדם שאני אגיד, כל היום אני בארץ ישראל, גם לא טוב. חייב להיות מדבר, שמדבר זה אומר התנתקות מהכל, תורה ותפילה. ועכשיו בבקשה תיכנס לארץ ישראל, יותר נכון לארץ כנען, תהפוך אותה לארץ ישראל. שני הדברים חייבים להיות יחד. זה טענת קורח. אני חוזר לתניה. אז כבר השכנו פה נתח רציני מפרשת השבוע, שחייב להיות את שני הדברים. זה בעצם שבת וימות החול. אדם ירצה לעשות את כל ימיו שבת. אדם ירצה... טעות? צריך גם ימות החול, ששת ימים תעשה מעשיך. יבוא בן אדם יגיד, אוקיי, תעשה מעשיך, אז כל השבוע אני אעבוד. אני אקדש את החומר. הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה פעם בשבוע עושה סטופ, פעם בשבע שנים עושה סטופ, שמיטה. כל יום שלוש פעמים אתה עושה הפסקה של תפילה, אתה עושה הפסקה של קביעת עיתים. מה זה הפסקות האלה? זה רגעים של מדבר. רגעים שבהם אתה צריך להיות כמו היהודי במדבר שקיבל תמן. הרבי פעם התבטא שבשיעור תורה יהודי צריך להיות כמו תלמיד חכם מקרי שבת. גם בעלי בתים, שאתה בלימוד תורה, אתה צריך להיות שבת. מה זה שבת? טלפון כבוי, הכל, מנותק, עכשיו אני שבת. אין לי כלום. כל מלאכתך עשויה, הכנתי את האוכל מיום שישי, אני אוכל את מה שיש, שבת. זה המצב שלי. אני חוזר לאיגרת הקודש, אומר בעל התניא, אדם שהקדוש ברוך הוא משפיע לו חסד, הוא מרגיש את הענווה הזאת, שהשם קירב אותו. מה שאין כן, אם אדם, הוא מביא חסד לקליפה כמו ישמעאל, הפוך, זה מביא לו רק גאווה. ולכן בעל התניא אומר את זה, את האיגרת הזאת כעזרה לחסידים שלו. הוא אומר להם, תיזהרו, תחשבו מה קרה. הרי מי הלשין על בעל התניא? המתנגדים. היה מריבות בעיירות, מלחמות עולם, רבו, מכות. היה עיירה אחת שאפילו הרגו מישהו. תחשבו, כתבו על בעל התניא שהוא ראש קט. אז הרגו. היה מלחמה שהגיעה למוות, השם ישמור. אז שבעל התניא ניצח ויצא, חסידים רצו לעשות יוטט כסלב שאנחנו חוגגים היום בקטנה לעומת מה שרצו לעשות. רצו לעשות הלל בברכה, לעשות מגילת יוטט כסלב, ורצו לצאת בחוד ובחנית נגד המתנגדים. בעל התניא מוציא את האיגרת הזאת ואומר, ענווה, ניצחת? תקפל את הזנב. השם חיבק אותך לא בשביל שתתנסה על יהודי שני עכשיו. בעל, נראה את זה בפנים, אומר, לבלתי ירום לבבה מאחם. ולא ישרקו עליהם חס ושלום. אומר, לא, אל תלגלגו עליהם. תחשוב את התחושה, יש לך מלחמה עם בית כנסת מול בית כנסת, צערנו אנחנו רואים את הדברים האלה, וזה מריבה של קליפה. שניהם יכולים, פה בעל התניא הולך עם האמת שלו, אמת של התורה. מציקים לו אנשים רעים ושפלים. איפה גדולי ישראל שנותם אנשים רעים? היה, תשמע, הגאון מווילנה, בעל התניא הגיע אליו, יחד עם רבי מנחם מנדל מויטבסק. הגאון מווילנה, הוא לא היה, בעל התניא היה מנהיג גם תורני וגם מנהיג פוליטי. הוא הנהיג את החסידים. הגאון מווילנה,
הוא רק היה רוחני, הוא לא התעסק בהנהגה, והם לא נתנו לו לפגוש את בעל התניה. אם הוא היה פוגש את בעל התניה, משיח היה בא. הוא לא נתנו לו לפגוש אותו. בעל התניה הגיע לפגוש אותו, לא נתנו. העבירו לו מידע שגוי, איך אומרים, והקדוש ברוך הוא כנראה רצה את המלחמה הזאת, כל דבר בסוף זה ברצון השם, כי בסוף, אתה יודע, מלחמה מייצרת משהו. היה סיבה, זה אלם ואסתר, אם זה לא היה קורה, היה גמור הסיפור. בעל התניה היה בא, הוא היה רואה את בעל התניה, את הגאונות של בעל התניה בנגלה, שולחן ערוך הרב. אתה לא צריך יותר מזה. אתה קורא את הגאונות שלו בנגלה, נגמר, אתה מבין שבאו אנשים מחרחרי ריב, שרצו לעורר את המחלוקת, זה נשים יוטב כסלב, להיכנס לפרטי המקרה. אבל היה פה הסתרה גדולה. כל הגלות זה הסתרה, אבל מה בעל התניה מזהיר את החסידים שלו? קפלו את הזנב. תודו להשם בשקט בלתי לשרוק עליהם, ולכן הוא לא רצה בהתחלה שיעשו חגיגה גדולה מזה, כי בעצם זה היה חגיגה נגד המתנגדים, הוא לא רצה. בסוף הוא הסכים שיעשו מזה חגיגה, והוא גם הורה לשמוח, אבל הוא לא הסכים שיעשו מגילה בגלל זה, רצו לעשות מגילה ממש. עכשיו הוא רצו להרוג את בעל התניה, בעל התניה היה המנהיג הכי גדול בכל רוסיה הלבנה, וזה הרעיון של קטונתי מכל החסדים. אני חושב שיש מזה מסר אדיר לנו, שגם מתי שאתה צודק, על פי תורה, תדע, אנחנו אומרים, אל תוריד לשני את האף. פעם ראיתי ביטוי מהרבי, שהוא אומר שליח בגמטריה שמח. תבדקו, נכון? שין למד י' ח' שמח. אומר הרבי, כל יהודי יש לו שליחות מהקדוש ברוך הוא, בעולם הזה. יש לך שליחות, לך יש שליחות, לי יש שליחות, כל אחד יש לי שליחות. מה השליחות? לתקן עולם במלכות שין דלת י'. ולפעמים, אתה מצליח. נגיד, אתה רוצה להשפיע על האח שלך, אם הוא לא שומר שבת, שישמור שבת. פתאום הוא שולח ההודעה, החלטתי לשמור שבת. עכשיו, מה זה עושה לך? שמחה גדולה בלב. השפעת על השכן שיבוא לקידוש, השפעת על אחיך שזה, השפעת בעניין רוחני. פתאום אתה נהיה שמח. אומר הרבי, בגמטריה שמח. מה זה גמטריה? זה בנסתר. אם תראה לבן אדם שאתה מבסוט מזה, שפתאום הוא התחיל לעשות קידוש, כאילו כשכבשת אותו, הוא יתרחק. אל תגלה את השמחה הזאת. צריך להיזהר מזה. אתה יכול להראות לו שאתה מבסוט, כמובן, כל מקרה לפי, לגופו. אבל הרבה פעמים אתה אומר, או הנה, שפענו עליהם, הלא דתיים האלה, הברזלים, עכשיו עשו קידוש. גמטריה שמח. אתה שמח שהצלחת בשליחות, אבל תסתיר את השמחה. זה מה אומר, אומר בעל התניה, תשמח, אבל תתנהג בנמיכות הרוח ובשפלות. אל תתגאה חלילה. בוא נקרא את זה מתוך התניה מבפנים, עמוד 206. איגרת מדהימה, אפשר להתוועד עליה שעות על גבי שעות. בוא נראה את זה מתוך הלשון התניה, איגרת. נעלה את זה פה לחבר'ה שבשיעור איתנו. מישהו יכול להעלות את זה בשיעור פה, זה איגרת הקודש, פרק ב'. אם תכתבו את זה ברב גוגל או משהו כזה, אתם תמצאו את זה שם ותוכלו להעלות את זה בשיעור. קטונתי. רגע, נעשה את האופציה, יש לנו פה עוד משתתפים, ניתן אופציה שאפשר יהיה לשתף את זה. אפשר להעלות את זה, מי שיכול להעלות את זה. אני קורא מבפנים. אחר ביאתו מפטרבורג, זה ההתחלה. את האיגרת הזאת הוא כתב שהוא חזר מפטרבורג מהכלא, שם הוא ישב בכלא. קטונתי מכל החסדים ומכל חולי. פירוש, שבכל חסד וחסד שהקדוש ברוך הוא עושה לאדם, צריך להיות שפל רוח במאוד. כי חסד דרוע ימינה, חסד זה זרוע ימין, וימינו תחבקני. הימין זה חיבוק של הקדוש ברוך הוא, שהשם משפיע חסד זה חיבוק, שהיא בחינת קרבת אלוקים ממש ביתר סט מלפנים. וכל הקרוב אל השם ביתר סט והגבה למעלה מעלה, צריך להיות יותר שפל רוח למטה מטה. ככל שהשם מרומם אותך יותר, אתה צריך להיות יותר שפל רוח יותר. כמו שכתוב, מרחוק השם נראה לי. וכנודע, דקולה קמה דווקא כלא חשיב. ככל שאתה יותר לפניו, אתה יותר כלא חשוב. ואם כן, כל שהוא קמה יותר, הוא יותר כלא ועין ואפס. ככל שאתה מתקרב יותר, אתה יותר מרגיש את הביטול שלך. וזוהי בחינת ימין שבקדושה וחסד לאברהם, שאמר אנוכי עפר ואפר. מאיפה הוא אמר את זה? הוא הרגיש קרבת אלוקים. הוא אמר אנוכי עפר ואפר. וזוהי גם כן מידתו של יעקב. ובזאת התנצל על יראתו מפני עשיו, ולא די לו בהבטחתו, והנה אנוכי עמך. למה הוא התנצל? למה הוא אמר קטונתי מכל החסדים? הוא אמר אני מפחד מפני היות קטן יעקב מאוד מאוד בעיניו, מחמת ריבוי החסדים כי במקליחו. הוא הרגיש שהשם ככה מפנק אותו. הוא אמר אולי נגמר לי הזכויות, ואינו ראוי וכדאי כלל להינצל חולו.
וכמאמר הזל שם היגרום החטא שנדמה בעיניו שחטא, הוא לא חטא, ורוב הענבה שלו, שהוא אמר אולי חטאתי, הוא הרגיש קרבת אלוקים שאתה קרוב כל כך, כל שטות שאתה עושה זה עלול להיות חטא. מה שאין כן בזה לעומת זה, הוא ישמעאל חסד הקליפה. זה לעומת זה, זה כמו חסד הקליפה. כל שהחסד גדול, הוא הולך וגדל בגובה וגסות הרוח ורוחב ליבו. יש כאלה שאתה נותן להם, ככל שאתה נותן להם יותר, הגאווה שלהם גדלה. כי הכל מגיע להם. ולזאת, שימו לב מה אומר בעל התניא לחסידים, מזהיר אותם. זה מכתב. באתי מן המודיעים הודעה רבה לכללות אנשי שלומנו. על ריבוי החסדים אשר הגדיל השם לעשות עמנו לאחוז במידותיו של יעקב שער עמו. ושארית ישראל שמשים עצמו כשיריים ומותרות ממש שאין בו שום צורך. ככה אתה צריך להרגיש. לבלתי רום לבבה מאחיהם חולו. ולא להרחיב עליהם פה או לשרוק עליהם חס ושלום. אס מלהזכיר בעזרה נוראה. חבר'ה, תחשוב, אנשים שרדפו את הרב שלך, רדפו את הרבי שלך, לא רק רדפו אותו, כתבו עליו באינטרנט, ניסו להרוג אותו, אישימו עליו באבון מרידה במלכות. אם אתה רוצה להיות פוסק הלכה, אתה יכול למצוא היתר להרוג אותם. תגיד, הם מוסרים. הרי אין היום מיתות בדין. אסור להרוג בן אדם שחילל שבת, לא עושים את הדברים האלה היום. איזה דבר היחיד נשאר בשולחן ערוך שאפשר לעשות? המוסרים. לאורך כל הגלויות יהודים סבלו ממוסרים. אנשים שהלכו והשינו לשלטונות על יהודים, זה הדבר היחיד שכתוב בשולחן ערוך שאפשר להרוג אותם. מי שמוסר. ברוסיה הסובייטית היה סיפורים שחסידים לקחו חבר אחר שידעו שהוא מוסר לשלטונות, אמרו לו הרבה זמן לא היית במקווה. אמר, טוב, אני אבוא איתכם. קחו אותו למקווה, קפצו עליו 4-5 חבר'ה וחיכו 8 דקות שהיה מתחת למים. מישהו משלהם. הוא היה מדווח לשלטונות, הרגו חסידים כמו פרפרים בגללו. הגיעו למידע מדויק שהוא מוסר, הלכו, הטביעו אותו במקווה. אני מדבר על סיפורים שיודעים מי האנשים שעשו את זה. אחד מהם נפטר, עכשיו. הוא היה שותף להטבעה של מישהו כזה. בברית של הדוד שלי. דוד שלי, אני לא מספר משהו רחוק. אח של אמא שלי, סיפרתי את זה בעבר. נזכיר את זה גם כן, כי זה בדיוק יום האזכרה של סבא שלי בחפתת בסיוון. בברית שלו רצו לקרוא לו על שם הרבי הרייץ. הוא נולד כמה שנים אחרי הפטירה של הרבי הקודם של חב"ד, רבי יוסף יצחק. אבל לקרוא על שם רבי יוסף יצחק ברוסיה, סכנת נפשות. כי הוא ניהל את המרד נגד הקומוניסטים. אבל רצו לקרוא את השם. אבל איפה עושים את הברית בכלל? הברית גם מסוכנת, עושים ברית בבית. אבל מי בא? באים קצת משפחה. היה מישהו שחשדו בו, שהוא מוסר לשלטונות. לא רק חשדו בו, הוא כן היה מוסר לשלטונות. אבל יש טענו שהוא מסר רק דברים שלא מסוכנים. אז מה עשו בברית בשביל לעבוד עליו? מישהו מתוך המשפחה שהיה יכול למסור ולגרום שילכו לסיביר השם ישמור. מה עשו? בא קריאת שם, יקרא שמו בישראל, הסבא שלי עליו השלום אמר יוסף. על שם הדוד, הזקן. אז החמיב, סבא רבא שלי התערב, אמר מה זה יוסף? יש לי אח יצחק שנפטר בלי ילדים. אני רוצה יצחק. התחיל מריבה. בברית, בבית, יש 15 אנשים, 10 אנשים, כלום. מריבה פקטיבית בגלל אותו אדם. ואז המוהל אמר שלריב על שם של העובר, של התינוק הרך הנולד, זה סכנה לתינוק, ככה כתוב. מריבה על שם, סכנה לתינוק. אז המוהל התערב אמר, זה סכנה לתינוק. נעשה יוסף יצחק, ויקרא שמו בישראל יוסף יצחק. והאחמר הזה, סליחה על הבוטות, אמר, אתם חושבים שעבדתם עליי? זה אני מספר סיפור על הדוד שלי, אח של אמא שלי. זה היה המצב שם. היו צריכים, אז תבינו על מי בעל התניא בא ואומר, ניצחת? תקפל את הזנב. אס מלהזכיר בעזרה נורא רק להשפיל רוחם וליבם. שתי שורות אחרונות מלמטה. במידת אמת ליעקב, מפני כל אדם בנמיכות רוח ומענה רך משיב חמה. דווקא אם תענה ברכות, אתה תרגיע את כל העצבים, ורוח נכה, וכולי ואולי, מה אומר, איך מסיים בעל התניא? ייתן השם בלב אחיהם כמים הפנים. אם אתה תדבר באהבה, אז גם השונא הכי גדול שלך, יישברו החומות שלו, והוא יגיב באהבה. וזה הדבר שהכי מצליח. אתה רואה את זה כל הזמן. תהיה באהבה, אז אפילו אם בהתחלה, אני אומר תמיד לאנשים, היום זה גם קשור פרשת השבוע, נצור בזה, אין מחזיקים במחלוקת. מה קורה, משה רבינו עושה, הוא קם והולך אליהם, אומרים לו לא נבוא, משה רבינו הולך. אין מחזיקים במחלוקת. אפילו שאתה צודק, והאמת על פי תורה איתך, אתה משה רבינו, אתה לא מחזיק במחלוקת ואתה מנסה לעשות שלום.
זה מה שאומר בעל התניה פה בעצם. אתה תגיב ברכות, זה בסוף ישיב חמה, יוריד להם את העצבים, וכולי ואולי יהיה כמה עם הפנים לפנים, הם יתקרבו אליך. וזה באמת מה שהיה אחרי כמה דורות. אחרי דור אחד. כבר תלמיד הגר"א, רבי חיים ולוז'ין, שכתב נפש החיים, היה בידידות עם אדמו"רי חב"ד. המחלוקת הזאת נגמרה, לצערנו, לפני כ-30 שנה, מישהו עורר אותה עוד פעם. אבל עד אז, המחלוקת הזאת נגמרה. הם היו בידידות, רב חיים מבריסק, שהיה מגדולי הליטאים, היה בידידות איתנה עם הרבי הרש"ב. אתה שואל אותי סתם? לא, אז הם חשדו, זה תחשוב שזה אחרי תקופה שבתאי צבי. ועם ישראל היה חבוט ופצוע, וזה התעורר על כמה אנשים שחשדו, ואז נכנסים בעלי מחלוקת, ונגמר הסיפור. כמו כל דבר, כל דבר מתחיל מקדושה הרבה פעמים, ונגמר במריבה של מחלוקת. אני רוצה להתייחס למשהו אחד שכתוב פה, אומר להתנהג אליהם איך הלשון, ואני רוצה לקרוא את זה מבפנים שנייה. אומר, להשפיל רוחם וליבם במידת אמת ליעקב. כתוב בספר היום יום, היום יום זה ספר שהרבי חיבר, יש פתגם שם, שאם בעל התניא משמיט את המילים במידת אמת ליעקב, הוא היה מקבל עוד 50,000 חסידים. הוא דרש שהשפלות תהיה אמיתית. יש שפלות פייק. מכבדים אחד את השני כביכול, מה שלומך הרב, מה שלומך, מה שלומך, מה שלומך היקר. בעל התניא אמר, אני רוצה שפלות אמיתית. שפלות אמיתית זה לאו דווקא להוריד את הראש. יש כאלה שפלות, זה בשבילם לא מוריד את הראש. הוא דרש שהתחושה של הענווה תהיה, איך אומרים, בחדרי חדרים. שזה יהיה משהו אמיתי. לא רק אווירה. אם הוא היה דורש אווירה של שפלות, היו באים אליו מלא אנשים. אנחנו שפלים, אז היה גם כל מיני אנשים שהשיטה שלהם עבודות השם הייתה להתגלגל בשלג ולהתבזות. הוא היה אוסף אותם. הוא אמר, אני לא רוצה כזה. אני רוצה שפלות שהיא פנימית, שהיא בלב, שהיא אמיתית. ובגלל שזאת הייתה דרישה שלו, הוא איבד 50,000 חסידים. ברור, ברור, אבל זאת הדרישה. אם השפלות שלך היא דרישה חיצונית, שרק אתה מרכין את הראש בפני אנשים, או שאתה רק מדבר נחמד, אבל בלב שלך אתה כן מתגאה על הזולת. מתוך שלא לשמה בא לשמה, זה תהליך. אז בעל התניא רצה, הוא הלך על מידת אמת. זה נקודה שצריך לדעת את זה, שהדרישה היא תמיד תהיה, מספרים על חסיד, הרב מנדל פוטרפה סיפר, משפיע גדול בחב"ד, הוא סיפר שהוא היה ליד חסיד מבוגר ששכב על ערש דווי. והוא שאל אותו, מה אתה חושב? הוא ראה אותו מערער ככה. הוא היה בצלילות הדעת עד רגע מותו. הוא שאל אותו, מה אתה חושב? אז הוא אמר לו, אני חושב האם היה לי רגע של אמת בחיים. עכשיו, היהודי הזה ששכב על ערש דווי היה קודש קודשים. ירא שמיים עצום, תלמיד חכם עצום, בעל תפילה, הכל. אז הרב מנדל פוטרפס, הרב פוטרפס, היה בחור צעיר. הוא לא הבין את זה. אמר לו, מה אתה מתכוון? אמר לו, שאתה תגדל, תבין. והוא היה מדבר על זה, הוא היה מספר את הסיפור הזה, מה שהוא חווה עם אותו חסיד מבוגר. הוא היה אומר, מה הוא התכוון? יש להגיד את זה סתם משפה ולחוץ. אמת זה שכמה זה אתה שם עד הסוף. כמה זה אצלך. באמת בא לך קולה? זה כן. באמת בא לך העולם הזה? השאלה, כמה באמת אכפת לך מקדושה? כמה באמת אכפת לך מאלוקות? כמה באמת אכפת לך מהקדוש ברוך הוא? כמה באמת אכפת לך ממצווה? האם זה באותה מידה כמו שאכפת לך מהעניינים הגשמיים שלך? האם זה באותו עוצמה? כמה זה חדור אצלך? וזה שזה משהו שכמו שאתה אומר, כל החיים. אפשר להתחיל גם מחיצוניות, אבל השאלה לאן אתה שואף. יש כאלה שעושים שיטה מהחיצוניות. בעל התניא אומר, אני רוצה מידת אמת ליעקב. אני רוצה שזה יהיה עד הסוף. וזה לא כולם כלים לזה. יש הרבה אנשים שמספיק להם אווירה כללית כזאת, ופה הם מסיימים. בעל התניא אומר, אני רוצה עד הסוף. הנה, מתוועדים על זה. שבוע הבא בעזרת השם, זה ההילולה של הרבי. ייתן השם שעוד לפני זה, הרב מרדכי אליהו יעשה רעש למעלה. היום ההילולה שלו. ויעשה שם רעש למעלה עם הרבי, יעשו התוועדות ויסחבו כבר, ומשיח צדקנו יבוא פה למטה, ונחגוג את ההילולות בתוך מגאולה אמיתית והשלמה. אם עד אז לא, אז כל מי שיכול ליצור קשר עם ליאור ולהשתתף, שנעשה משהו עם כיבוד ומכובד, אז הקורונה, כשמהקורונה זה קצת מסובך, אבל שנעשה, נביא אולי סושי או דברים כאלה שכל אחד יהיה לו את הצלחת שלו, לעשות משהו מכובד. ולהביא עוד חבר'ה, לכבוד ההילולה, להביא כמה שיותר חבר'ה, לכבד את הרבי, ושיעורר רחמים עלינו, והעיקר שנזכה לגאולה האמיתית והשלמה. רבי חנניה בן קשיא אומר, צריך לחזקות ישראל, לפיכך חיבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן.
תודה רבה.